בכלל, מה קרה לו? גול. וואו! שי! טוב. אלה אותם לאליפות אוי ובוי, איזה טעות. איזה טעות. נכנסתם להערכה. הוא מאמן מעולה. שחקן מטורף ברגליים, אבל הוא היה עובר שחקן, מבריש לו קדימה, חוזר אחורה בשביל להבריש לו עוד פעם. וואו, תראה, נותן לנו את המשחק. מי? מה זה? תגיד לנו אחרי ההפסד, איך אתה... נתן לי כסף 30 שקל. זה רק המכור לערק הזה, המגיל הזה. המכור לערק הזה על פועלים. כנס לאן. הופה. 13 מינוס. הופה. 2.